שבוע הכי הכי בערוץ הילדים. מי יקבע מה הקטע הכי מצחיק? אתם! מי יחליט איזה קטע הכי מרגש? אתם! מי יבחר את הקטע הכי אהוב? אתם! ומי יחליט איזה קטע הוא הכי הכי בקטע שלכם? שבוע הכי הכי. מתקשרים לטלמסר 055-33-1015, בוחרים בקטעים שהייתם רוצים לראות. 4-8 בינואר, שבוע הכי הכי. אתם בוחרים מה משדרים. הכיתה הנופפת, גבוה מעל כולם. הכיתה הנופפת מזמינה אתכם לשאול שאלות בכל התחומים שבעולם. כל מה שמטריד אתכם, כל מה שרציתם לדעת ולא יעזתם לשאול. איך נוצרים הרי געש? איזה קול משמיע הזברה? למה נעלמו הדינוסאורים מהעולם? מה היה משחק המחשב הראשון? איך פועלת מצלמה? ומה זה כוכב שביט? אנחנו נסתיר לכם, אנחנו נראה לכם, אנחנו לא נסתיר מכם שום דבר. כי בכיתה הנופפת יש תשובות להכל. נשיכו שאלותיכם לתדואר 13295, ניקוד 611-32 תל אביב.